מה הבנת? מה עצוב? הבנתי, אתה היית ילדה יפה ומתוקה ומעין הרע, תראי מה קרה לך. אתה לא הבנת כמו שצריך. מה? אני פשוט הייתי ילדה שרצתה להיות בפסטיגלה, ואני באתי עכשיו לנקום. למה את עושה את זה? למה את בשביל זה את עושה את זה? אני הולך לקרוא לאליאנה. לא, אליאנה. רגע. בוא לפה רגע, אני חמוד. קצת מפחד ממך, יש לך זיפים. למה שתלך לספר לאליאנה? יש לי רעיון מצוין. מה אתה אומר? תעזור לי להשתלט על הפסטיגל, ואני ואתה נהיה שותפים חצי, שזה אומר 50% לי, 50% לך. לא, אני רוצה 5%. אתה מרוב שאין לך מוח, שאתה אוכל בצד קינדר, אתה אוכל גם את ההפתעה. אז מה אתה אומר, מתוק שלי? כמה כסף? הרבה כסף? גשם של כסף על הראש שלך. צ'ין צ'ין. אתה יודע מה זה אומר צ'ין צ'ין? כן, 2 סינים, צ'ינג. אני בפנים. מצוין, כמות שלי. בואו נלך עכשיו לראות כמה עדן חסון, בום מיניון שלי.